זה לגמרי. בוקר טוב, פאולה רוזנברג, מומחית לנטורופתיה ומנחת סדנאות, שהיום תדברו איתנו על אומגה 3. נכון. את אלי התאנה שלנו. תקענו סופגניות עכשיו בלי הכרה. עכשיו אנחנו נהיה בריאים ונדבר על אומגה 3. כן, אבל זה יהיה סופגניות מקמח מלא, נכון? בטח, ואפויות. עם אומגה 3 וגם אומגה 4. מעולה. שיחקתם אותה לגמרי. יש אגב אומגה 4? מה כבר לא נאמר על האומגה? יש אומגה 3, 6 ו-9 דרך אגב. אבל 6 זה לא טוב, לא? אז תכף בדיוק על זה נדבר. כי בעצם מה כבר לא נאמר? עשרות אלפי, לא עשרות אלפי, קצת הגזמתי, אבל בוא נגיד אלפי מחקרים. כן. כבר האומגה 3 נחקרה. ובעצם למה? כי זה שוק שמגלגל מיליארדים, זה שוק תוספים. קראתי איזשהו דוח שהיום אומרים שבישראל, בכל בית שלישי אפשר למצוא תוסף של אומגה 3. ולכן יש פה עניין כלכלי גדול. יחסי הציבור עשו עבודה. לגמרי. עכשיו, מה זה יחסי ציבור? זה לא רק יחסי ציבור, יש אמת, יש גם גרעין של אמת בדבר הזה. בעצם האומגה 3 היא חומצת שומן, שהיא נקראת חומצת שומן חיונית. למה היא חיונית? כי הגוף לא יכול לייצר אותה בעצמו. הוא צריך לקבל אותה מהמזון. איך גילו בכלל שהיא כזאת טובה, דרך אגב, לבריאות האדם? גילו שאצל האסקימוסים שאוכלים כמות גדולה של שומן, בעצם המצב הבריאותי שלהם הוא נהדר, אין להם הרבה מחלות לב, למרות שהם אוכלים שומן. ואז באותה תקופה, כשהייתה את הבהלה הנוראית של אחרי לא לאכול שומן, לא לאכול שומן, בעצם הבינו שיש להבדיל בין שומנים טובים לשומנים שהם יותר מזיקים. ואז התחיל כל השומן טרנס ושומן זה? בוא נגיד שזה התחיל כבר לפני, אבל... אוקיי, אבל זה תפס תאוצה. זה רחב על אותו גל. דגים, דגים לעומת בקר. בדיוק. אז מה שיש לנו פה, קודם כל, הסיבה שהעליתי את זה לעכשיו, כי יש דוח מאוד מאוד רלוונטי שפורסם בספטמבר, שמדבר על זה שבעצם עשו מחקר רוחבי, לקחו המון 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 מחקרים שחקרו את האומגה 3, ואמרו, האם היא באמת כזו מועילה כמו שאומרים? מייחסים לה בעיקר, דרך אגב, מה זה יעילה? מייחסים לה בעיקר תועלות שקשורות בבריאות כלי הדם והלב, כלומר שהיא מגשימה את העורקים שלנו שמסתיידים לאיתם מסופגניות, נגיד, ודברים נגיד. כאלה. אז זה אחד התועלות הגדולות שמייחסים לה, שזה גמישות עורקים ולשמור על הלב, ממחלות לב. מייחסים לה, יש גם מחקרים שמתייחסים לדיכאון וחרדה, והפרעות קשב וריכוז, ואפילו תופעות... מין קפסולת קסם. בעצם חומצת שומן, עכשיו זה נכון, בגוף היא אחראית על המון המון מנגנונים שקשורים בכל התופעות האלה. אבל בעצם היתרון המרכזי שלה היא שיש לה מנגנון שהוא אנטי-דלקתי. כלומר, שהוא יכול להפסיק או להאט תהליכי דלקת בגוף. כשבעצם היום... מאוד מועד או תוך כדי שהם קוראים? או גם וגם? קודם כל הוא יכול... יש לה אפקט מניעתי, okay. כלומר למנוע את התפתחות הדלקת, ואם כבר מתחילה להתפתח דלקת, להאט את קצב ההתפתחות שלה, אוקיי? Okay? שזה משהו שהוא בעצם, אומרים היום, מחקרים מראים שהדלקת היא כמעט ההתחלה של כל המחלות, אפילו סרטן אומרים לפעמים שמתחיל מדלקת, אבל בטח מחלות לב. רגע, okay, אנחנו במתח, אז מה היו תוצאות המחקר אז זהו, אז הגדול? עשו מין ככה איזה מחקר רוחבי, ופרסמו כותרת יפה, אין ודאות שאומגה 3 באמת מסייעת, ללב ולכל הדברים. עכשיו, בכל מחקר בתחום התזונה, על כל תוצאה אחת, תמצאי תוצאה אחרת. פה יצאו רופאים מסוימים וכנגד את האמירה הזאת, ואמרו, זה מגמתי. יש מאות מחקרים אחרים שמראים שהיא כן עוזרת. אז מה אני רוצה להגיד לכם? איך נעשה סדר בכל העניין הזה? מחקרים תמיד היו לכאן ולכאן. אנחנו בתור האדם הקטן שרוצה לשמור על בריאותו, ובתור הצופים שרוצים לדעת מה לעשות עם עצמם בעצם, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לדאוג שבתזונה שלנו תהיה כמות מספקת של אומגה 3, וכן, כיום מאוד קשה לקבל את זה רק מתזונה, זה תחום שאולי כן כדאי לצרוך תוספים, אבל תמיד בייעוץ, כי יש אנשים שלא יכולים לקחת אומגה 3, יש אנשים שזה עושה להם קונטרה-אינדיקציה עם התרופות שהם לוקחים, כמו אנשים שנוטלים מדללי דם, כמו אנשים שאלרגיים לדגים, וכהנה וכהנה, לא נפרט פה את הכל. אומגה 3, אין תחליפים שהם לא מהחי? אז זהו. את אומגה 3 יש גם מהחי וגם מהצומח. אבל אומגה 3, שמן דגים בעצם, השמן שמופק מהדגים, ודרך אגב זה מופק בעיקר, רובו ככולו, מדגי ים צפוני עמוק. אתם יודעים למה? כי כשהדגים שוחים בים הצפוני העמוק, במעמקים הם צריכים שהדם שלהם לא יקפא. נכון? ואז האומגה 3, בעצם כמויות הגדולות של אומגה 3 עוזרת להם לדלל את הדם. נשארו הדגים בים הצפוני? יש איזה 2-3, כרגע בדיוק מובילים אותם למפעל כדי לייצר מהם עוד קפסולה אחת. הם הולכים אבל ומתמעטים בגלל הייצור המסיבי. אבל בעצם אנחנו יכולים לקבל מהתזונה. אם אנחנו נדאג לאכול פעמיים בשבוע דגי ים צפוני עמוק, כלומר דגים שבאמת גודלו בים צפוני עמוק, כמו סלמון, כמו הליבוט, בקלה, סול, הרינג, אני מדברת על הגרסה הטריה, אם אפשר,
והמשומרת היא פחות טובה. מטריה, הם מגיעים מהים הצפוני העמוק, לוקח הרבה זמן להגיע. נכון, אבל הם מגיעים במטוסים קפואים VIP, אני עשיתי ברור מעמיק על העניין הזה, הם מגיעים במטוסים מקררים, במה שנקרא בטיסת VIP, תוך יום הם פה. אגב, מה שגילינו זה שאומגה 3 לא עוזר מפני זה שגוררים אותך למפעל והופכים אותך לקפסולה. הם יצטרכו להתמודד עם זה. אבל כעיקרון, אנחנו בתור אנשים יכולים לאכול מהחי את הדגים, עד פעמיים בשבוע. דרך אגב, פעמיים בשבוע זה בגלל הכספית, כי יש, אם לא היינו אוכלים יותר. זה עשר חוויות אחרות. אבל יש גם אומגה 3 מיני צומח, שזה סיפור אחר לגמרי, וזה אנחנו, יש היום המון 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 תוספים, וגם באגוזי מלך עצות, אבל את זה צריך לבדוק, עדיין לא הוכח עד כמה זה נספק בגוף. ועוד לא הספקנו לדבר על אומגה 6 ואומגה 9, אבל אנחנו נעשה את זה כנראה בהזדמנות. אז אנחנו בפעם הבאה. תודה רבה, פאולה. אחרי התרסומות, חנן בן סימון, פיינליסט העונה הקודמת של The Voice, יהיה איתנו. תרסומות.